מסכת ביצה דף י"ט עמוד ב' למטה. בעזרת השם. י"ט עמוד שני למטה, ויוצא בה משום שמחה ואינו יוצא בה משום חגיגה. אז הגמרא אמרה שכשהוא מביא את הקורבן תודה, אדם מביא קורבן תודה, מביא את זה בחג הסוכות. בחג הסוכות צריך להביא קורבן, קורבן של שלמים, שלמי חגיגה, ככה זה נקרא, קורבן חגיגה. וחוץ מקורבן חגיגה, אז אם הוא נגמר לו הקורבן, נגמר לו הבשר מהקורבן חגיגה, לא מספיק הבשר לכולם, אז צריך להביא קורבן שלמים, זה נקרא שלמי שמחה. אז אם האדם מביא קורבן תודה, ובזכות הקורבן תודה, אז יש לו מספיק בשר לכולם. אז אני אומר, תראה, מצד שלמי שמחה אתה יוצא ידי חובה, אבל מצד קורבן חגיגה אתה לא יוצא ידי חובה, צריך להביא, בנוסף לקורבן תודה, צריך להביא עוד קורבן חגיגה. למה? כי התורה אמרה, ולא יראו פני ריקם, וחכמים קיבלו בדרשה, מה שכתוב ולא יראו פני ריקם, זאת אומרת שכל אדם כשהוא עולה לחג, צריך לבוא עם קורבן עולה וקורבן חגיגה, עולה ושלמים. עולת ראייה, ככה זה נקרא, אתה עולה ונראה לפני הקדוש ברוך הוא, יראה כל זכורך, וקורבן חגיגה זה השמחה לפני השם. אז אומרת הגמרא, ויוצא בה משום שמחה ולא יוצא בה משום חגיגה, שואלת הגמרא, פשיטא, דבר שבחובה הוא, וכל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין, זה דבר שבחובה, וכל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. אומרת הגמרא, לא צריכה גב על גב דה פריש. אף על גב, שהוא פירש, כשהוא נדר, אז הוא אמר, אני נודר את הקורבן תודה, על מנת שכשאני אצטרך לעלות לחג, אז אני אעשה קורבן אחד ושני חיובים, גם קורבן תודה וגם קורבן חגיגה. אי אפשר לעשות כאלה קונצים. כשאתה עולה לחג, אז צריך להקריב קורבן תודה בנפרד וקורבן חגיגה בנפרד. כדבר מנה רבי שמעון בן לקיש. מה? אין לכם עדר למעלה? למה עדר? איפה קורבן חטא וקורבן אשם וקורבן עולה וקורבן זה וקורבן אל תחטא ואל תריב. אל תחטא ואל תריב. עוד שמה, עוד שמה. אבל עוד שמה חטא. יש קורבן חטא. עולה ושלמים. הוא לא חייב לקורבן. הוא חייב להביא לרוב. עולה ושלמים. בסדר, אבל להביא קורבן חייב. אבל אין לך בירושלים. בירושלים אין לך. תשקעת הטלאי, מה שלך? למה רבי? זה בשביל הקורבן תמיד, מה אתה רוצה? מי אמר? מה שאתה שומע? האם זה לקורבן תמיד? ואין כלום מוכרים שם? למנגל, מוכרים למנגל. היו שם מחירי קורסים. לא, קובי שהוא, הוא עזר לך שהוא עושה עכשיו. קורבן, יכול להיות תלה גם? כבש בן שנתו. בגיל שמונה. בן שנתו, לא? בגיל שמונה ימים, בגיל שמונה ימים. בין שמונה ימים אז הוא ירצה לקורבן, רק השאלה היא אם התורה כתבה במפורש כבש או שהיא לא כתבה, תלוי כל קורבן בסוג הקורבנות, אם זה קורבן חטאת, מביאים שעירת עיזים או כבשה או... אבל שוב פעם, אם הוא יצטרך לשלמים בשביל בשר, אז זה לא יעזור לו תלה, אם אין מספיק בשר אז הוא יצטרך לקנות עוד, ומה עשית בזה? הוא יקנה משהו גל של עצמות, מה? נשלמים, הוא יקנה משהו שצריך לאכול, אבל כל השאר... תלוי, כל קורבן, וזה שלו. אבל לחטאת לעמונות צריך... לחטאת אתה צריך שעירה. שעירת עיזים. שעירה זה שמנה, לא? שעירה זה נקבה. שעירת עיזים. בת שנתה או יותר? עם בת שנתה, לא זוכר עכשיו. אומרת הגמרא כדבר מיני רבי שמעון בן לקיש מרבי יוחנן האומר הרי עלי תודה ויצא בה ידי חגיגה. אם הוא אומר הרי עלי תודה, אנחנו נמצאים בי"ט עמוד ב' שורה האחרונה, האומר הרי עלי תודה ויצא בה ידי חגיגה, או הוא אומר הרי אני נזיר והגלח ממעות מעשר שני. הרי נזיר, נזיר, אז הוא צריך להביא, יש לו כמה קורבנות שהוא צריך להביא, צריך להביא אשם, חטאת ועולה, שלושה קורבנות הוא צריך להביא.
אז הוא אומר, אני נזיר, אבל כל הכסף, כל הכסף שאני צריך, כל הקורבנות שאני צריך להביא, זה על חשבון דמי מעשר שני. הצטבר לו בקופה הרבה כסף של מעשר שני. הוא בין כך צריך לעלות לירושלים ולאכול, לתת את הכסף הזה באוכל. אז הוא אומר, טוב, בבקשה, אני אקנה את כל הקורבנות מהכסף של מעשר שני. לא. אי אפשר. אמר לי, אז ריש לקיש, שאל את רבי יוחנן. שאל אותו ריש לקיש, שאל את רבי יוחנן. מה הדין? אמר לי, נדור ואינו יוצא. נזיר ואינו מגלח. אז הוא נדור. זאת אומרת, מה שהוא נדר קורבן תודה, נתפס בנדר. זה בלי חרטות. הוא חייב להביא קורבן תודה. אבל לא מה... לא מה... מהכסף. קורבן תודה לבד וקורבן חגיגה לבד. נזיר לבד ומעשר שני לבד. אין חושבים לראה שכן יוכל להביא. כן, יש אפשרות. אם הוא אמר, זה בתנאי שהוא אמר, הרי עליי, הרי אני נזיר, אם הוא אומר, הרי אני נזיר, אבל אני אגלח מהכסף של מעשר שני. או הוא אומר, הרי עליי תודה, אבל אני אצא בזה ידי חגיגה. אז אני אומר לו, חביבי, אמרת הרי עליי תודה, זהו, נתפסת. מה שהוספת אחר כך עוד תנאים, ואמרת שבתנאי שאני אצא בזה ידי חובה של חגיגה, זה דברים בטלים, אתה לא יכול לעשות תנאים כאלו. אבל אם הוא אמר הפוך, אם הוא אמר, אם הוא אמר בצורה כזאת, אמר, אני מוכן להקריב קורבן תודה, אבל בתנאי, זאת אומרת, שעוד לפני שהוא מחייב את עצמו, אז הוא אומר, אני אביא חגיגה, ועל הדרך של החגיגה, אני רוצה להקריב את זה גם כן קורבן תודה. אז כאן הוא לא מתחייב קורבן תודה. הוא אומר לך, תשמע, אני מביא קורבן חגיגה. אני אמרתי שאני מביא קורבן חגיגה, ו... בתנאי שאני רוצה לצאת מזה גם מידי חובה של להתנדב, קורבן תודה. אז אני אומר לו, תראה, הקורבן הזה זה לא קורבן תודה. זה קורבן חגיגה. שאם אתה רוצה להתחייב קורבן תודה בנפרד, בבקשה, תתחייב. אתה לא רוצה, אל תתחייב. כי הוא לא חייב את עצמו. הוא יקדים את התנאי לפני החיוב. אבל בכל מקרה הוא צריך להביא שניהם. מה? בכל מקרה אמר שהוא צריך להביא שניהם. אם הוא אמר, תראה עליי תודה. תחיל בתודה. אבל היה גם דעה בגמרא, אם אני אותו ש... אומרים שצריך להביא את שתי הקורבנות. אם הוא אמר, הרי עליי תודה, ואני אצא בזה ידי חובת חגיגה. התחייבת בקורבן תודה. אתה לא יכול עכשיו להגיד, טוב, אני אביא את הקורבן הזה ויצא גם ידי חובת תודה וגם ידי חגיגה. לא. התחייבת בתודה. ובחגיגה, בין כך אתה חייב. גם אם לא תגיד הרי עליי חגיגה, אתה חייב להביא קורבן חגיגה. אבל אם לפני כן, זה תוספות מביאים את זה. אם הוא אמר, על מנת שאצא משום חגיגה, הרי עליי תודה. אז באופן כזה, אז הוא לא חייב בקורבן תודה. תוספות בדיבור המתחיל נזיר. טוב, הלאה, אומרת הגמרא. ההוא גברא. ניסן, רוצה לקרוא? ההוא גברא, שורה שנייה מלמעלה. רגע, אם הוא מצביע על קורבן מסוים, אומר, הרי עליי תודה, הרי עליי תודה, וזה חגיגה, מה זה? הרי עליי, אמר הרי עליי תודה, זהו. הרי עליי תודה ויצא בית אחד את הרוב. זהו, לא יכול, אין כזה דבר. צריך להביא גם תודה וגם חגיגה. מה שהקדים, תופס לגבות. כי הוא אמר הרי עליי תודה, גם בלי שהוא יצביע. אמר הרי עליי תודה, סגר, התחייב. אמירתו לגבוה כמסירתו לאדיוט. ברגע שהוא אמר לגבוה, אמירה לגבוה, זה כאילו מסירה לאדיוט. זה כמו הגמרא אומרת, לומדים את זה ממה שכתוב, מוצא שפתיך תשמור, ועשית, אז לגבי קורבן, אז הוא צריך לשמור את מוצא שפתיו. הוצאת מהפה, נתפסת. צריך להיזהר. גם אם אדם לפעמים אומר, אני אתרום ככה וככה. אני מפריש סכום כסף לצדקה. צריך לי, לא, אל תגיד בלי נדר. תגיד, אני לא מתחייב. אני חושב בלי נדר לעשות ככה. אבל אם הוא אמר, אחר כך קשה לו, זה כבר בעיה, זה כמו נדרי מצווה. נדרי מצווה, לא מתירים אותם, אלא מדוחק. אבל סתם ככה, אומרים לו, לך תקיים. אין לו. אין,
טוב אשר לא תדור. אני אומר לך עכשיו נדר. למה נדרת? נדרתי שעכשיו יש לי. אז תחכה שיהיה לך. לא היה לי לחם. תחכה שיהיה לך. בסדר, אז תחכה שיהיה לך. אז לא הגיע המאה ה-20 שלו, המלאך לא בא לקחת את תשמתו. כשיהיה, לא יהיה שלם. בכל מצב עד זיבולה בתחתה שלו יש לך. זה מה שהוא מאחל לעצמו, על זיבולה בתחתה לא יהיה לו כסף לתת לו דקה. אני שואל שאלה. אני עונה תשובה. מה? אני עונה. שמה? שיהיה, לא יהיה שלם. ולא, אין, לא עד זיבולה בתחתה. אז אז פשוט, אם אין לו, אז יעשו לו התרת נדרים. מתי? אחרי זיבולה בתחתה. אחרי. השאלה היה לנו אם בן אדם תורם למוסד מסוים בזמן, תקופה מסוימת, הוא רוצה לעבור להחליק את זה למוסד אחר. הוא קיבל על עצמו את זה, אמר על זה. מה זה קיבל? הוא כבר תורם שנה, שנתיים לאותו מוסד. שנה, שנתיים פעם בשנה או כמה פעמים? הוראת קבע. הוראת קבע? הוראת קבע זה לא כמו מעשה. זה לא דיבור, זה לא דיבור. זה לא מעשה שהוא עשה. יש דבר שאדם נוהג, שהוא נוהג ככה לעשות, זה המנהג שלו. הוא ינהיג לעצמו לעשות איזו חומרה מסוימת, שהוא עושה אותה כל יום. ועכשיו פתאום קשה לו לנהוג בחומרה הזאת. אז כאן אפילו שהוא מהעיקר לא קיבל את זה על עצמו בנדר, אז אני אומר, אם אתה רוצה להפר את הדבר, תעשה התרת נדרים. תלך לשלושה, בקש מהם שיתירו לך את הנדר. ביטול הוראת קבע כהתרת נדרים? אבל ביטול הוראת קבע זה לא נקרא שאתה נהגת. זה דבר שהוא נמשך מאליו. זה לא צריך התרה. זה דבר שנמשך מאליו. הוא צריך להתיר את ההוראה. להתיר צרורה. להתיר את ההוראה. אבל טוב שמעיקר שהאדם יגיד אני בלי נדר. בלי נדר, כל דבר בלי נדר. בוא נרגיל את התקופה מסוימת, כן. אומר בלי נדר, אני מקבל כל זמן שאני ארצה. מתי שאני לא ארצה, לא חשוב למה. יש, אין, אני לא רוצה, אני מבטל. יש אפשר לעשות מה שעושים בתפילה של הבוקר? שאתה מתפלל ואתה אומר, אם אני אגיד את שם השם ככה, אז יהיה... אז זה למעשה מה שאנחנו אומרים בהתרת נדרים שלפני ראש השנה. לא, אני אומר, אפשר להגיד בבוקר, אם כל מה שאני אגיד זה יהיה כבר על תקן בלי נדר. צריך להתרגל קודם כל להגיד בלי נדר. בדיוק, פעם בשנה אתה אומר זה על כל השנה. כן, אבל מה שאתה זוכר, יש בזה שתי דעות בשולחן ערוך. כי להגיד בלי נדר סבבה, אבל אני קודם צריך להרגיל את עצמי להגיד על כל דבר בלי נדר. אז בסדר, אז לאט לאט. תתרגל בזה, וזה דבר טוב, שאדם ירגיל את עצמו. לפני כן היה להרבה דברים. אשתך תגיד לך תמיד הפך, אלא בלי לדעת. זה דבר שהוא לא קשה. זה דבר שהוא... אדם צריך להכניס את זה ל... תביא לו את אשתו, הוא... כן, אבל כל מיני שנייה שאופן את בלי נדר, אני מוריד. מה? כל מיני שנייה אופן את בלי נדר, אני לא צריך לדעות. למה? כל מיני שנייה שלך זה קבלות שאתה מקבל על עצמך? לא, אתה אומר, אני אעשה ככה וככה. מה זה יעזור לו? וזה מכל מילה שנייה שלישית שלך, שאתה אומר, אני אעשה ככה וככה? לא. יש לפעמים סוג של דיבור. לפעמים? כן. לא, כשאתה הולך, כשאתה מדבר, אתה תעשה מצווה, אתה תעשה איזה דבר מסוים. בלי לדעת, אני אעשה ככה. אבל... אתה רוצה ללכת עכשיו למכולת, בלי לדעת אני ארצה ללכת למכולת עכשיו. לא צריך להגיד בלי לדעת. אני הולך עכשיו לשיעור. אתה לא צריך להגיד אני הולך עכשיו בלי נדר לשיעור. לא קשור, אבל אתה לא מקבל על עצמך. אתה עכשיו אומר מה אתה הולך לעשות. יש כאלה שמקפידים גם בזה. כל מילה שנייה שלה באמת בלי נדר. אבל זה לא מחיוב. זה... אני מבין את זה שזה. בעזרת השם, כן. בוודאי. כמו בלי נדר, לא? לא. בעזרת השם זה לא בלי נדר. בעזרת השם. אתה בא אוכל לדעת בלי נדר או משהו? אחי, זה האמת, אני מוכן לבוא איתך הביתה בלי נדר, חייל שאול לאכול בלי נדר. אין בעיה, זה בלי נדר. בלי נדר. אבל בלי נדר על האש. אפשר לנדור לחשבון אחרי. טוב, אומר את הגמרא, ההוא גברא, ניסן, נפרענו לך באמצע. ההוא גברא... ההוא גברא זה אמר לאו, אבו לארבעה מהן, זה פלוני. ולינסיב? ולינסיב. ברעתי, מה הוא אמר? מה הוא אמר? אמרתי, תנו לזרח 400 זוז ושיקח את הבת שלי. אז זאת אומרת שהוא מבטיח לו 400 זוז ושיקח את ביתו. אמר ביתו, אלא... אמר, רב פאפה... אמר רב פאפה, 400
שקל. 400 שקיל. שקיל. וברית. וברתה. וברתה, איבאה, נסיב. איבאה, נסיב. לא נסיב. מה הרב פאפה אומר? את 400 זוז ייקח. ואת הבת שלו, תלוי גם מצב רוח שלו. אם ירצה ייקח, לא ירצה לא ייקח. למה? אומרת הגמרא, תמה דאמר. תמה דאמר, אבולה לנסיב, אבל זה... אי אמר. אי אמר לנסיב. ואבולה? אבולה. אי נסיב. שקל. אי לה נסיב, לה שקל. יפה מאוד. הסיבה היא... אם אמר זוז, מתחילה אחמה שקל, הבנתי. שקיל. מה? לא, שקיל זה עיקר. השקיל. כן. הגמרא אומרת... הוא שקיל את השקל. הגמרא אומרת שהוא אמר, 400 זוז תיתנו לפלוני. לא. ושגם התחתן עם הבת שלי. אז אני אומר, טוב, נעשה כאן, נחתוך את הדיבור שלו. 400 זוז תיתנו לפלוני. עכשיו, אם הוא זה, אם שיקח את הבת שלי, זה לא תנאי. אני לא אומר שבתנאי שהוא ייקח, אז תיתנו לו את ה-400 זוז. 400 בלי שוק יחד. 400 זוז נתת. רש"י אומר, הוא היה מצווה מחמת מיתה. מצווה מחמת מיתה זה שכיב מרע. אדם שהוא חולה ומסוכן למות, וחכמים תקנו דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים דמו. שכיב מרע, שהוא אומר משהו, זה כאילו שכתבו וחתמו, זה כאילו כבר נמסר. למה? הגמרא אומרת שהחכמים תקנו את זה שלא תתערף דעתו של החולה. אם החולה יראה שאנחנו עדיין מפקפקים, אנחנו אומרים טוב, תראה, צריך להביא לפה עדים, צריך לעשות קניין, שפלוני ייקח, אז זה עלול להרע את, את המצב הבריאותי שלו. הוא בלחץ גם ככה, הוא רוצה לתת את זה, לדאוג שהבת שלו, פלוני יקבל את המתנה או משהו כזה. אתה מתחיל עכשיו לעשות כל מיני, לאחר לו, לעכב אותו, להגיד... שימות בעולה, שימות בעולה. אז עלול להתערף דעתו. לכן אנחנו אומרים, דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים. וכאילו נכתב ונמסר, זהו, פלוני כבר קיבל את המתנה הזאת. אין לה ערער על זה. כמה אפרים הכהן... לא שכיב מרע מקרה הרפוך. מה? כבר איבדו את דעתם. מה זה? רוב הגוססים, או שעומדים למות, כבר רובם כבר איתו... למה? מי אמר? לא, מי אמר? מי אמר? לא מחיים בכלל? יש אנשים שהם... אני אומר את הרוב, אני לא אומר... לא, לא, לא. איך אתה יכול לדעת רוב? מי אמר לנו רוב? השם ישמור. מה לכם על זה חלק? נפתח אחרי כמה, הוא גוסס ונפתח אחרי יום, יומיים או ש... מה? מה הפלגנון בין... אין, אין קרה. אין מה, יכול להיות גם שהוא עברי. אין קרה, אין קרה. יכול להיות שהוא עברי, חזר בחזרה ועברי. שכיב מרע, זה גם חולה סופני. כן. לוקח לפעמים חודשים. זה, אבל... הוא יהיה במחלקה או הכל. אבל חולה סופני, יש כאלה שהם צלולים, יש כאלה שהם לא צלולים, אין בזה כללים. יש כאלה שהוא רתוק למיטה וכבר דעתו נתלה ממנו. אבל יש אנשים שהם צלולים, אבל הוא מוגבל. אין כללים, יש ככה ויש ככה. חכם אפרים הכהן, עליו השלום, אבא של חכם שלום הכהן, כן, שיבדל לחיים טובים. אז לפני שהוא בא פעם לרבי סלמן מוצפי. רבי סלמן מוצפי עליו השלום, גם כן האזכרה שלו בטבת. כבר דיברנו על כל הטבתים. גם כן האזכרה שלו בטבת. אז הוא סיפר... טבת, ראשי טבת, תיקבר מסכת. כן. אז הוא בא פעם הוא בא פעם... גם תחיה בצורה טובה, לא גם תקבל בצורה טובה. תחיה בצורה טובה, זה גם ראשי תיבות טבת. למה תקבל בצורה טובה? תחיה בהרגשה טובה. זה לא, תחיה בצורה טובה, זה לא רק בטבת, תחיה כל השנה. מה? כל השנה. תחיה כל השנה. לא, ברגע שאתה מגיע לטבת, תקבל את זה עוד. אבל העובד מגיע בצורה טובה. בסדר. בכל אופן, הוא בא פעם לרבי סלמן מוצפי, הוא היה בן 30. בא לחכם סלמן מוצפי, ואז הוא אמר לו, יש לי בן, רפאים, יש לו בן רפאים. אני רוצה שאתה תתחתן, אתה תיתן את הבת שלך לבן שלי, שיסגרו שידוך ביניהם. עכשיו היא הייתה אז בת 16, הייתה עדיין קטנה. אז הוא אמר לו, גם בת 13. אמר לו, בסדר, החכם, אבל למה עכשיו? כאילו, מה... מה לוחץ לך? מה אתה דוחף? אז הוא אמר לו, תחשוב על זה אתה והרבנית שלך ותגידו לי תשובה, אבל אני רוצה שאתה תבטיח לי שככה יהיה. אז הוא אמר לו, בסדר, יהיה ככה.
אחרי שבוע, חכם אפרים נפטר. ואז הוא הבין, הוא הרגיש, ואז הוא רצה לשריין את השידוך הזה לפני שהוא נפטר. אחרי שהוא התחתן, אחרי שהתחתנו, אז חכם סלמן מוצפי אמר לבת שלו, תיזהרי בכבוד חתנך, בגלל שהוא ארי בן ארי, ואת, מה שאת, אבל בת שועל, לא בת ארי. היה ענב גדול. אז הם התחתנו? חכם התחתנו, כן. הם נישאו. רבי סלמן מוצפי, עליו שלום, היה מקובל גדול. אבא של רבי מוצפי, לא? כן, אבא של רבי נציון מוצפי. היה מקובל גדול. היום אני לא הולך ללמוד בשקל, אשתו לא ידעת. היה ענב גדול. צנוע מאוד. פנו אליו מישיבת פרת יוסף. אמרו לו, כבודו יבוא ללמד קבלה. אנחנו רוצים לעשות שיעור ללימוד קבלה. אז אמר להם, קודם כל, מי אמר לכם בכלל שאני יודע קבלה? זה דבר ראשון. דבר שני, גם אם עושים שיעור קבלה, כבוד אלוקים מסתר דבר. לא עושים את זה בפרסום. שיעור בקבלה, זה נקרא חוכמת הנסתר. בלי שאף אחד ידע. רק אלה שצריכים ללמוד, רק הם ידעו. בלי מודעות ובלי פשקבילים. זה תורת הנסתר. לא עם פרסום הניסה. פרסום הניסה בחנוכה. היה צנוע מאוד. אבא שלי, שיהיה בריא, מספר, היו רואים אותו ככה עם הברט שלו ומעיל. פשוט נראה שמש בית הכנסת, זה מה שהוא היה עושה. שמש בית הכנסת, מסדר את הסידורים בבית הכנסת אוהל רחל בירושלים. היה שמש, כן. היה שמש. לפעמים סבתא שלי מספרת, לפעמים היה מתקלקל החשמל, אז הוא היה בא לקרוא לסבא שלי. סבא שלי היה חשמלאי, היה קבלן חשמל, היה בא לקרוא לסבא שלי. היה דופק בדלת, אבא שלי סיפר לנו את זה הרבה, היה בסדר דופק בדלת, סבתא שלי הייתה פותחת, הוא היה מוריד את העיניים, הוא לא היה מסתכל. הוא היה אומר לה, משה כאן, ואם כן, אז היא הייתה הולכת קוראת לסבא שלי. אם לא, אז הוא אומר, טוב, תגידי לו, שסלמן היה פה, סלמן היה פה. וככה היה צנוע מאוד, צנוע, כי היא הדעת, אה? הוא לא אמר כבוד הרב. סיפרתי את זה. הוא לא אמר כבוד הרב על עצמו. לא, איפה היה? צנוע מאוד, צנוע מאוד. אלה אנשים... אתה לומד כל לילה. אשתו לא ידעת. היה יושב ולומד ברציפות, היה יושב ולומד שעות. שעות היו יושבים ולומדים. שש שעות היו יושבים ולומדים קבלה. הוא וחכם מדפתיה. שעות. רבי מדפתיה היה רבו בקבלה. הוא היה לומד עם חכם צדקה חמצן. חכם צדקה חמצן היה גם כן חסידה קדישה. היה פרוש מאוד. חכם צדקה חמצן, כשהוא עלה לפה, ככה סיפר הרב מרדכי אליהו, עלה לארץ ישראל, עלה לירושלים, אז הוא רצה לעשות בית הכנסת שיתפללו בנץ החמה וסמוך לשקיעת החמה. כי לפי האריזה, גם בשולחן ערוך, יש עניין להתפלל מנחה לא באחד וחצי או באחד, סמוך לשקיעה. אז הוא רצה לייסד מניין כזה. אז טוב. היה פה אז משטר של הבריטים, עוד לפני קום המדינה. אז הוא רצה לעשות את הכנסת כזה, ולהשיג אישורים, ולהשיג עכשיו. הוא אחד עיראקי שעלה מעיראק, הוא לא מכיר את כל הזה. אמר, מה נעשה? עד שתשיג אישורים, ועד שתשיג... אבל הוא היה חכם. לבריטים היה להם איזה ככה חוק כזה. כל זמן שלא בנית, אז הם יכולים למנוע לך את הזה. אבל אם אתה עשית את היציקות, אז אתה עכשיו... הם בידיים שלך. אתה כבר עשית את היציקות, אז כבר מעכשיו, כבר התחלת. מה הם יגידו לך? לשבור, לשבור, לא לשבור. זה משפטים בלי סוף. טוב, הוא בחנוכה, בליל פורים, סליחה, בליל פורים, הוא סידר כבר, הכין מראש לפני כן את כל העובדים, את כל הפועלים, את כל המסעיות בטון שהוא הזמין כבר וסידר, אמר להם, בליל פורים, אתם באים ועושים את היציקות, סידר להם בדיוק את כל מה שזה, ובליל פורים הם באו ועשו, למחרת בבוקר, והנה קם בניין. הוא ידע, בליל פורים, כל השוטרים הבריטים עסוקים עם השיקורים, עסוקים עם הזה, אין להם זמן עכשיו לבוא לבדוק אם שומעים רעשים של מכונות בטון או זה. הם עסוקים, לא חסר להם עבודה. אז באמת ככה עשה, אחרי זה הזמינו אותו למשפט. אז הוא בבית משפט אמר, אדוני השופט, באמת אתה חושב שזה מובן שככה בבין לילה אחד אני אצליח לבנות בית הכנסת, אצליח לבנות יציקות ולעשות את הכל?
אז השופט היה כזה תמר, אומר לו, באמת אני לא יודע. אומר לו, זה מקום שנבנה על ידי מלאכים, זה לא על ידי בני אדם, בן אדם לא יכול לבנות ככה. הוא אמר לו, באמת, אם זה מלאכים, אני לא רוצה להתעסק עם זה, תלך ותעזוב אותי לחיים. ככה נבנה בית הכנסת שמש צדקה, עד היום שמש צדקה, שמש צדקה בירושלים, זה הבית הכנסת שלו. אז הוא היה רבו גם כן, היה לומד עם רבי סלמן מוצפי. יום אחד הם היו יושבים ולומדים הלכות כיבוד אב ואם. אז רבי צדקה חוצל אומר לו לרבי סלמן מוצפי, תגיד לי, כשאימא שלך נכנסת, אתה קם, עומד לה, עומד לכבודה, או שאתה לא עומד לה? אבל אני עושה ככה. אומר לו, טוב, זהו, היום אנחנו לא לומדים יותר. תלך, מחר תבוא תגיד לי שכשאימא שלך נכנסה, קמת, עמדת ככה לכבודה, ואז אנחנו נמשיך ללמוד. אנחנו לא לומדים סתם, אנחנו לומדים על מנת לקיים. ואימא שלך נכנסת, צריך לעמוד לה. לא לעשות ככה, מה זה ככה? צריך לעמוד, מלוא קומתה, מלוא קומתך תעמוד. ככה היה, היו לומדים. ככה הוא מספר, רבי סלמן מוצפי, עליו השלום. זה אנשים, אנשים של צורה, אנשים נקייה דעת שבירושלים. עם אחד הוא היה, הלך לקברות הצדיקים. היה עושה, הלך לקברות הצדיקים. אז כשהלכו, היו באיזה קבר, סמוך לקבר האר"י, אז הם היו לפעמים יושבים ואומרים את כל סדר התפילות שלהם. יש ספר, שערי צדיקים נראה לי, שלו, שהוא חיבר. סדר תפילות ולימוד לכל מקום של צדיק שמגיעים, להגיד את הלימוד בנחת. לא, הוא אומר, מה זה, אתה בא לצדיק, אומר איזה פרק תהילים, ומיד מתחיל להגיד עכשיו חצי שעה את כל הבקשות שלך. מה אתה חושב, זה כספומט? אתה מכניס כרטיס ומיד יוצא? חכה, תגיד שלום עליך, אדוני הצדיק, שלום על משכבך. תגיד איזה דבר תורה שהצדיק אמר, איזה משנה, איזה פירוש. תגיד תהילים, ואז אחרי ה... זה, אז תבקש, אז התפילה תתקבל, אבל סתם לבוא להגיד פרק אחד וללכת, אז זה... לא אתה, זה לא בנק. אז הם היו מתעכבים שם. פעם אחת הגיעו לאיזה מקום, והיה קיץ, והוא ישב, כבר היה מבוגר, אז הוא ישב, וישב ישבה מזרחית שם יושב, אז הוא שם את הרגל שלו, אמר לו, אחר כך תלמיד, אמר לו, הרב, אתה יודע שכשאתה שמת את הרגל, אז אתה חיסית ברגל שלך איזה חור. ותוך כדי שאתה יושב ומתפלל, אז אני ראיתי כל פעם, נחש בא לצאת מהחור, רואה את הרגל שלך, חוזר בחזרה. עוד אחרי כמה דקות בא לצאת, רואה את הרגל שלך, חוזר בחזרה. בא לצאת, חוזר בחזרה. אז אמר לו, למה לא אמרת לי? אין סמכין על הנס. אמר לו, לא רציתי להפריע לרב באמצע התפילה. אבל תראו מה זה אדם גדול, אדם אין הערוד ממית, אלא החטא ממית. האדם שהוא נקי בחטא, אז אין רשות לבעלי חיים, אין רשות לנחשים לפגוע בו. טוב, נחזור לעניין שלנו. יתיב מרמור, וכו אמר להשמעת המשמד הנפשי. מרמור היה השם חכם. אז הוא אמר את הדבר, את ההלכה הזאת בשם עצמו. מה הוא אמר? שמי שאמר הרע עליי תודה, ואני אצא בזה ידי קורבן חגיגה, הוא לא יכול להגיד כזה דבר. כי אמרת הרע עליי תודה, אז אתה חייב גם בתודה וגם בחגיגה. אמר לרבינה למרמור, אתון, אחי מתניתולה. אתה שנית את זה בשם עצמך, אבל ענן כדבעי מן ארש לקיש ברבי יוחנן מתנינן לה. אנחנו למדנו את זה בגלל שארש לקיש לימד אותנו את זה. ארש לקיש אמר שהוא שאל את רבי יוחנן, וככה רבי יוחנן ענה לו. שאמר, מי שאומר הרע עליי תודה ויצא בזה ידי קורבן חגיגה, אז הוא חייב גם קורבן תודה וגם קורבן חגיגה. יתיב מר... תנא תנא כמד רבי יצחק בר אבא, תקרא אביאל. תנא תנא כמד רבי יצחק בר אבא, ויקריב את העולה ויעשה כמשפט, כי משפט עולת נדבה. למד על עולת... לימד על עולת חובה. לימד על עולת חובה שטעונה סמיכה. אמר על ידי אמר לך, מני בית שמאי, דאו גמרי שלמי חובה, משלמי נדבה. די בדילל, כיוון די גמרי שם חובה משלמי נדבה, עולת נדבה נמי לא טוב, קרא די גמרי מעולת נדבה.
זהו, עד כאן. בפרשת שמיני כתוב ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. שמה, ביום השמיני למילואים, אז אהרון הכהן, הקדוש ברוך הוא אומר ויומר אל אהרון, משה אומר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, והי לעולה תמימים, והקרב לפני השם. אז יש לך, קח לך עגל בן בקר לחטאת, והי לעולה תמימים, יש לו עולה וחטאת. כתוב, ויקרב את העולה, ויעשה כמשפט. מה זה כמשפט? מה זה המשפט? איזה משפט? אז הגמרא אומרת, כמשפט עולת נדבה. הרי בפרשת ויקרא כתוב, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר, מן הצאן, יקריב את קורבנו. שם כתוב, ושמח את ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו. אז שם בפרשת ויקרא, כשהתורה מדברת על פרשה, על קורבן עולה. ואיזה עולה זה? עולת נדבה. עולה שהוא מתנדב. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, זה עולה שהוא מתנדב. והתורה כתבה שם שהוא צריך לסמוך את הידיים, ושמח ידו. אז כמו שבעולת נדבה שמח את ידיו על ראש העולה, כך גם כאן, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט, אתה יודע מה הכוונה היא כמשפט? איזה משפט? כמו נדבה. המשפט שאמור בעולת נדבה, ששם צריך לסמוך את הידיים. לומדים עולה עולה, עולת חובה מעולת נדבה. כאן זה נקרא עולת חובה. למה זה נקרא עולת חובה, אביאל? שכאן התורה אמרה, משה אמר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת והיה עולת תמימים. לא עולה שאהרון מתנדב, אהרון חייב להביא את זה. אבל בעולת חובה לא נאמר אם צריך לסמוך. מאיפה יודעים שצריך לסמוך בעולת חובה? לא כתוב. לומדים את זה מעולת נדבה. כתוב ויעשה כמשפט. ומה עם הקורבנות של הבוקר והערב? קורבן התמיד. גם עולה. כן, אבל בפרשה... לא סומכים. סומכים, אבל מאיפה לומדים שצריך לסמוך עליהם? מעולת נדבה. כן, עליהם לא נאמר סליחה. מין נדבה, אתה לומד על חובה. כן. זה מאוד נדיר. תראה, בפרשת התמיד, שאתה אומר כל יום, כל יום אומרים פרשת התמיד. צו את בני ישראל אומרת עליהם, קורבני לחמי. שם כתוב שצריך לסמוך? לא כתוב. כן, אבל איך ללמוד מין נדבה על חובה? עולה, וזה מה שווה. בניין אב. עולה עולה. אם אין דבר לסובב. עולה עולה. בדרך כלל לומדים את הקל מהכבד. לא, לא. זה אם זה קל וחומר. אבל אם זה לימוד של בניין אב, כמו שכאן מצאנו ככה, גם כאן מצאנו ככה, בניין אב, זה לא, גם אם זה קל וזה חמור, קצת... אין הבדל ביניהם. הגמרא לכמן תתחשבן עם זה. מעניין, זה נורא. אבל זה הגמרא אומר, תני תנא כמד רבי יצחק ברבא ויקרב את העולה ויעשה כמשפט, כמשפט עולת נדבה, לימד על עולת חובה שטעונה סמיכה. מכאן אנחנו לומדים, עולת נדבה, עולת חובה טעונה סמיכה. אמר לי, דאמר לך, מה אני, בית שמאי היא, זה לא גמרי שלמי חובה משלמי נדבה. דהי בית הלל, כיוון לגמרי שלמי חובה משלמי נדבה, עולת חובה נמי לא תיבא עקרה, זה גמרי מעולת נדבה. זה בית שמאי. בית שמאי במשנה הרי אומרים שמביאים שלמים ולא סמכים עליהם. למה? כי איפה נאמר שצריך לסמוך בשלמי נדבה? בשלמי חובה לא כתוב שצריך לסמוך. אז כיוון שלא לומדים שלמי חובה מנדבה, לא לומדים חובה מנדבה, אז גם... שלמים. שלמים. לא לומדים חובה מנדבה, כי שלמי נדבה הם מצויים יותר. מה מצוי יותר, שלמי נדבה או שלמי חובה? שלמי חובה זה רק בפסח, שבועות וסוכות. שלמי נדבה, מתי שבן אדם רוצה, אז נדב. כן. ברור. אז אי אפשר, אז לא לומדים שלמי נדבה משלמי חובה. זה בית שמאי. אז בית שמאי גם כן לא לומדים את עולת חובה מעולת נדבה. אה, כן? לא לומדים. ולכן הם היו צריכים פסוק, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט, כמו המשפט של עולת נדבה. אבל כמה שהם לא לומדים, הם לא לומדים. בגלל הפסוק. סתם, אם לא היה פסוק, אם לא היה פסוק, עולה עולה. נגיד, זה עולה, זה עולה. נו. בניין אב, כמו שזה עולה, גם זה עולה.
אבל באה התורה ואמרה לי ויעשה כמשפט, שיש לי פסוק מיוחד. זה לדעת בית שמאי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא זכר בישראל. והגמלה עם דבר המצוות, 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 ד